סבי נולד בארצות הערק, ועל תוויות הבקבוקים צוירו אריות מסורקי רעמה בפוזה של כבשה. זה, מלך החיות, הייתה אצבעו רועדת, ובשפמו הדק סרטטה הרוח את קווי האורך וקווי הרוחב של הג'ונגל שחלמתי עליו. מזל שטעיתי בדרך. אחרת ג'ק דניאלס יכול היה להיות אבי, וג'ין הייתה מנענעת את הריסת הטוניק בגרוני, ורק בבקבוקים הרכים שרציתי לזרוק לים, טמנתי לזכרו פתק שיכור מאהבה. תלשי את הכפתור מחולצת הדימויים, זכרי שהמטאפורה היא גם קרטון מלא ביצים. תראי את החלמון מצהיב כשמש בגבעון אחיו, אדון חלבון מלבין את הירח על דרך איילון. תורידי את הראש ונראה לך את העורף, תדליקי את התנור ונתחיל